שהעולם מתחלק לשניים, בין מי שעבר את זה לבין מי שלא עבר את זה. דורון נהרג במארב של ירי בינואר 92. הוא היה בן 29. אני נשארתי עם 3 ילדים קטנים ובתחילת הריון. הייתי בת 28. ו3 יריות שבעצם פילחו את החיים שלנו. והמחשבה הייתה באותו יום, בשבועות, בחודשים שאחרי, שלא נצליח להרים שם את הראש, שלא תהיה לנו תקומה. ארגנתי קצת לבית. הלכתי לישון, רציתי ללכת לישון, פתאום הבן שלי אמר לי, בואי, קרה פיגוע. אמר, זה בטוח כי הוא מזהה את האוטו ואת המשקפיים של דורון. הוא התקשר לאבא שלו, הוא אמר לו, כן, זה פיגוע שלנו. דודו שירת בלבנון, והוא היה קשר מג"ד. וכשהאוטובוס הזה הוא מגיע למבואות יריחו, 3 מחבלים מכינים בקבוקי תבערה, האוטובוס הזה עובר, הם זורקים עליו את בקבוקי התבערה שהם הכינו, האוטובוס כל כולו עולה מיד באש. איבדתי את שרון, בתי הבכורה, בקו 18 בשנת 96, באדר תשנ"ו. היא הייתה אחת מ-26 הרוגים, וכל שנייה באותו יום חרוטה לי בזיכרון. הם אמרו לי ששרון ויניב נהרגו במקום, ודורון הלך לבית חולים, אבל אני אמרתי שנגמר לי החיים. העשייה שלנו מתרכזת בעצם בלעשות טוב לאנשים. אתה מתחבר ואתה רואה שיש יחד עם העמותה, שאנשים עם הכאב ועם האובדן ממשיכים הלאה. אז ככה גם אני עושה את זה. יש להם בנות שירות לאומי, ואני רק צלצלתי, ואמרתי שאני חייבת ליווי ללכת לקופת חולים. הם באו אליי, ליוו אותי לקופת חולים. הפרטים האלה של החיים, שאישה מבקשת ביום הזיכרון, שאם שכולה מבקשת ביום הזיכרון, לא להיות לבד בצפירה בבית. מבחינתי זה באמת הישג מאוד משמעותי, שאדם לא כלוא בתוך הבית שלו ומרגיש בנוח רק עם קבוצת השווים, אז טוב שאנחנו נמצאים שם. קוצר נשימה, המתח גובר, מרחק נגיעה, הזרם מתעצם, ריצה אחרונה, פגיעת המים, איבוד שליטה, הצירים מתחזקים, חבלי לידה, ימים חולפים, עוד ימים ספורים.